אני פונה עכשיו אל ראשי ההסתדרות בקריאה לבטל את השביתה המתוכננת. אני מאמין שניתן למצוא פתרון צודק ואחראי לשאלת עובדי הקבלן. צודק משום שכולנו מודעים למצוקה האמיתית של עובדי הקבלן, אחראי משום שעלינו להביא פתרון שלא יפגע בכלכלת ישראל בשעה שאנחנו נתונים בכלכלה או בטלטלה עולמית בכל המשקים בעולם. ואני חושב שמול הטלטלה האדירה בכלכלת אירופה, ממשיך המשק הישראלי לצמוח בזכות הניהול האחראי והשקול שלנו. ואסור לנו לסכן את מה שהשגנו בעמל רב, ולכן עלינו לפתור את הבעיה, רוצים לפתור את הבעיה, יכולים לפתור את הבעיה, אבל בדרך של אחריות, בדרך של שיתוף פעולה, אין צורך בשביתה.